ויקרא מוישה להוישוע, ויאמר אלוהים לעיני כל ישראל, חזק באמות, כי עתו תבואי אסהום הזה אל הארץ, אשר נשבע אדוני לאבויסום לא שייס להם, ועתו תנחילנו אויסום. ואדוני הוא ההולך לפונךו, הוא יהיה עמוך, לא ירפכו ולא יעזבכו, לא יסירו ולא יסייחוס. ויכתוב מוישה התורה הזויס, ויתנו אל הכהנים בני לוי הנושאים אס ארון בריס אדוני, ואל כל זקני ישראל.